בלב כל קהילה דתית ניצב בית הכנסת. חברי הקהילה מתכנסים בו לתפילות ולימוד ומגיעים אליו לאורך מעגל החיים. בריתות, בר או בת מצוות, קידושים והזכרות. וכמובן, כדי להרגיש ביחד את אווירת השבת והחג. כמה טוב שיש בית כנסת. וכמה חבל שיש כאלה שבשבילם בית הכנסת הוא לא נגיש ולעיתים גם לא מכיל. רוצים דוגמה? לעלות לתורה עם כיסא גלגלים. זו יכולה להיות משימה בלתי אפשרית. להיות אדם חירש או כבד שמיעה ולהבין מה הרב אומר, זה לא פשוט בכלל. יש מתפללים שלא מפסיקים להעיר לילדים עם אוטיזם, שבסך הכל מתרגשים. ולהגיע עם כלב נחייה לתפילה, זה לקחת סיכון שאולי בסוף תישארו שניכם בחוץ. אז בואו נגלה לכם סוד. לא בית הכנסת מגביל אותם, וגם לא ההלכה. לעתים אנחנו אלה שמגבילים אותם. ואנחנו אלה שיכולים, בכמה צעדים פשוטים, לתת לכולם להרגיש שייכים. לדאוג שיהיה מעבר נגיש מהרחוב לאולם התפילה והבימה, וגם לקומה השנייה. להזמין לארוחת שבת או חג גם מתמודד או מתמודדת נפש מהקהילה. לגלות רגישות לילדים על הרצף האוטיסטי ולהורים שלהם. ולהתייחס באופן מכבד לכל אדם עם שונות קוגניטיבית. ובעיקר, לוודא שבבית הכנסת שלנו, כולם, בעצם כולנו, שווים ומרגישים שייכים. בשנה החדשה מוודאים שיש מקום לכולם. קהילה מכילה עם נגישות. כמה פשוט. ומה קורה בקהילה שלכם?